לרוץ, כולל המחבלים. כולנו הסתתרנו. משכבים על הרצפה, ביריות, בום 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 בום, כדורים נכנסים לבית בכל דרך אפשרית. ופתאום מרגמה, לא יודעת, משהו כבד, לא... עשה בום בכל הבית. אני שומעת את הילדים, הצילו! הצילו, בבקשה, הצילו! לא אשכח בחיים את הצעקות של הילדים. איך שהם זועקים לעזרה, ומתחים, שוב מתחים, מתחים, מתחים. כוחות הימ"מ יורים 2 טילי לאו לכיוון הבית. שוב מתחים, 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 וידי מנסה להרים את הראש ואני אומרת, מורידה לו. ככה, מורידה לו את הראש. לא מדברים, אי אפשר לדבר. ואז פתאום עדי אומר לי, הדס, זאב כבר לא איתנו. אנחנו שוכבים על הצד, ואני מסתכלת דרך הכתף. אז אני אומרת לו, גם פסי לא איתנו. הטנק במקום יורה 2 פגזים, אחד לרצפה, השני לגג הבית. פתאום בום נוראי, ואני לא מצליחה להזיז את הרגליים, ואני רואה והידיים שלי שמוטות, אני לא מצליחה להזיז את כבר לא מחבקת את דושי, ואני אומרת לו, דושי, אני חושבת שנפגעתי. ובשלב הזה אני אומרת לו עוד פעם שאני אוהבת אותו. היה לי ברור שיש פה טנק. זה היה ברור לי לגמרי. אל תשאלי אותי איך, אני לא יודעת. ואז היה הבום השני. אני מרגישה שנפגעתי. ואני מרגישה שזורם עליי הרבה דם. ואני מסתכלת, מפנה את הראש כדי לראות מה קרה לי בדיוק. ואז אני רואה חור כזה בעורק הראשי של עדי. ואני לוקחת את האגודל שלי, זאת היד, לוקחת את האגודל שלי ועושה לו חוסם עורקים, כי מה אני עוד יכולה לעשות? עוד רגע זז, וכבר לא זז, אבל אני ככה שוכבת, עד שאני מבינה שאני כבר, אני בתוך שלולית של דם, ואין כבר למה לעשות חוסם, ואני פשוט חוזרת לחבק אותו ושוכבת עם הפרצוף, עם הכל בתוך שלולית ענקית של דם. ואני זוכרת שאני שומעת עוד ירייה אחת מתוך הבית, ואני לא שומעת כלום כבר, ומחכה לכדור שלי.